תן לה במזומן, למה היא עושה לי עניין? משגעת את כולם, בחורה נאמבר וואן. DJ only, טליסמן, יאו, בוא לכאן גבר, יאללה תסתחבק. קליין מזרחית, we goes back to black. יש מערכת, יש פלייבק, לא תותייך היא רוקדת laid back. עזוב אל תנסה, בסוף כולם מתייאשים. את מסמר הערב לא דופקים עם יין פטישים. שביטה לרגע על הבר, מה שבשבילה זול בשבילך הכי יקר. אז הכי יקר תהיה חזק, אתה סבבה והכל, אבל היא רוצה את הארנק. שלא תבינתי לא נכון, זה לא שאין לה, היא סתם עושה לך עיניים כי היא יודעת שבסוף אתה תיתן לה במזומן, למה היא עושה לי עניין? משגעת את כולם, בחורה נאמבר וואן. תן לה במזומן, למה היא עושה לי עניין? משגעת את כולם, בחורה נאמבר וואן. תיזהר ממנה, היא עושה עניין מכל שטות, והיא צחק לך משחקים שאין בשום חנות. זה לא בית דין אבל אתה אשכרה שפוט, והיא מדברת מלוכלך אז אל תהיה סמרטוט. היא רגילה ללאס וגאס, שעות של בלק צ'ק, המחאות על צ'ק, מחמאות על בקבוק ג'ק. אז לא שווה לך להזמין אותה לדרינק, בסוף אתה תשלם עליה מסעית דרינקס. כולם יודעים שהיא קצת קשה, אבל גם לה יש רגשות והיא רוצה כבר לאהוב. אז אחי אל תנסה לשנות את הגישה, שים את הנגל על הכוס כי בסוף היא תהיה לך לאישה ותבנה לה משפחה, ואם לא משפחה אז תשים לה את הטבעת, ואם לא הטבעת אז תן לה אהבה, ואם לא אהבה אז היא רוצה שרק תיתן לה במזומן, למה היא עושה לי עניין? משגעת את כולם, בחורה נאמבר וואן. תן לה במזומן, למה היא עושה לי עניין? משגעת את כולם, בחורה נאמבר וואן.